קודם כל, אתה מתרגש לקראת שלב ההופעות החיות? זה מה זה מתרגש, מעברים, כאילו, צורה, באמת מגיע, ולהראות יותר יכולות ממה שהראיתי עד עכשיו. אם הייתי קריין לזה, כמובן, מקווה שאני אגיע ללייב ואני אפסיק בצורה אחרת. ממתי ואיך החל החיבור שלך למוזיקה? מה? ממתי ואיך החל החיבור שלך למוזיקה? וואי, מגיע מאוד צעיר. האם אני ב-21 עוד מעט? כן. אני חושב שאני זוכר את עצמי, כי המשפחה שלי די מוזיקלית. וסבתא שלי שרה. והאחים של סבתא שלי מצרפת, הם היו בתזמורת, בתזמורת בצרפת, סבתא שלי מציית, מציית, כאילו, מתכנסת. תמיד המוזיקה הייתה חוגגת. אם לא המוזיקה... התחלתי להגיד מגיטה בגיל 13, כזה מהמוד, התקשתי לאבא שלי אבא לי גיטר, הייתה לי גיטר, הייתה לי גיטר, ועד שבסוף קניתי גיטר, והתחלתי להלחין שירים, לכתוב. אם לא המוזיקה, מה היית רוצה לעסוק? אם לא מוזיקה? נראה לי פסיכולוג, אני טוב לעזור לאנשים ולדבר. ומה גרם לך להגיד, אני הולך ל-The Voice? מה גרם לך ל-The Voice? דווקא זה יצא ראשונה. אוקיי. זה משך אותי ממש. תמיד משהו שהוא ראשוני, וגם קצת קטן, וגם משהו שהוא יכול להיות קצת מאוד גדולה. וזה ריאלי, זה תוכנית ממש טובה. לא סתם תוכנית. ניסית ללכת... אני חושב שזה מה שנכון לי. ניסית ללכת לכוכב נולד? כן, ניסיתי שהייתי ב-16, בעונה, לא זוכר איזה עונה, עם מעין חאג'בי. היינו חברים ממש טובים, והגעתי עד ה-50 האחרונים, ולא עברתי. אז... ותודה לאל שלא עברתי, הייתי בלי מדי, כדי לעבור. אז איך החלטת מה יהיה השיר שלך באודישן? חיפשתי שיר שאין שלוש לו פצועים, ושלא כל כך מכירים אותו כדי שאני חדש אותו ואביא את עצמי. שלא יחשוב שאני אולי מחכה, או דומה, וזה דומה לזה, דומה לזה, שיהיה לגמרי אני. ומה אודישן עצמו, מה, כאילו, תזכר מה הרגשת, כאילו, לפני, אחרי? לפני, אני לא חושב שהייתי חושב שבתיים, לא דיברתי עם אף אחד, לא עשיתי, רגשתי כזה כאילו בתוך כוך כזה, פחד. אבל אני לא חושב שעליתי לבמה, השתחררתי קצת, ראיתי קצת, מחאתי גביים, אחיתי גביים וזה, ניסיתי להשתחרר. כן. אמנם אביב כאילו לא הסתובב, אבל אתה בחרת את שרית כמנטורית, איך היא? וואי, שרית, אנרגטית, כיפית, מדהימה, מדהימה, תמיד מביאה אווירה נעימה, ואתה נגעת בנקודות הכי חשובות כאילו בעבודה. למדת ממנה משהו? כן, למדתי ממנה יותר שמח. איך אתה עם ביקורות? נגיד, אביב אמר שאתה שר באופן קיצ'י. קיצ'י, לוקח את זה בצורה... לקחתי את זה בצורה לגמרי טובה. גם אם ראית את הטוקרב, אז רק הוא אמר שוואלה, לא שמתי לב, אבל אתה שר באמת באמת. שוב, אני אגיד שהוא ממש ממש יפה. אז כאילו, קשה קצת לקלוט אותי, והוא חושב ש... הוא שוב שהוא שומע מוזיקה שהיא מאוד גדולה, וכאילו, זמר כזה גדול, עם קול גדול, אז הוא מתחרפן מזה. אז לקחתי את זה כיוון טוב, שהוא חושב שיש לי קול גדול. אם לא, אבל זה שמה, אין לי בעיה. אני לוקח את זה לצורה טובה. זה נוח לך לשלב את השירות שלך במגע ויחד עם התוכנית? קצת קשה. עם הצבא וגם עם הדרויס, אבל אני מסתדר. יש מפקדים שתומכים בי. איך החבר'ה בבסיס מגיבים על זה? טוב מאוד. אני בלהקה צבאית, אז לא... מכירים אותי, כאילו, לא... רגיל. פשוט רגיל, אין משהו מיוחד. ברחוב מזהים אותך? כן, מטורף, עבר כזה גם. זמר שאתה אוהב. זמר של אמיר דדון אני אוהב. ואם היית יכול לבחור שיר לדוקרב עצמו, איזה שיר היית בוחר? נראה לי הייתי לוקח להם את השיר... נראה לי וואן של יוטו. אתה גם מלחין וכותב שירים, יש מצב שתשתמש ביצירה שלך בתוכנית? יכול להיות, אולי בסוף התוכנית, משהו כזה, אם אני אעבור, לא יודע.
למי לדעתך היה את הבליינד אודישן הכי טוב מבין כל המשתתפים? את הבליינד אודישן הכי טוב בעיניי? כן. לאריאל בנואש. וכאילו היה גם מלא אודישנים שהציגו בתוכנית והם לא עברו. יש מישהו שמאלה שלא עברו שהיית רוצה שהוא יעבור, שחשבת שהוא טוב מספיק כדי לעבור? כן, כן, לגמרי. אחד. לא, שר, מי תרצי ש... כאילו למדת גם מוזיקה כאילו במגמה, זכור לך תזיתית מיוחד שנתנו לך? תזיתית מיוחד שנתנו לי? כן. אני חושב שזה שלא לחשוב שאני שר, לא לחשוב ששרים. פשוט לשיר, ולהיות מזה. כשאתה חושב, אתה תמיד חושב לעשות טכניקה, ואיך לעשות ככה, ואיך לעשות ככה, ולהיכנס את עצמך. פשוט להיות מזה, ולהיות אותם. יש מישהו מהנבחרת שלך, או מישהו מהמשתתפים של התוכנית שממש נקשרתם, כאילו נהייתם חברים ממש טובים במציאות? יש שניים, קטלין ורואה, שם חברים ממש טובים. יש משהו שאתה מאחל לעצמך בהמשך, לאו דווקא בתוכנית? כן, להצליח להוציא את האלבום שלי, שאנשים יעבדו את השירים שלי. ולקוראים, היית רוצה למסור משהו? שהמשיכו להאזין ולעקוב אחריי, שאני מקווה שיעבור.